אל תקרא הלכות אלא הלכות. הבוקר בסייעתא דשמיא הצצנו בכמה הלכות חשובות שהם מה שנקרא מצוות נדירות שלא כל יום מזדמנות לאדם. דוגמה, אדם שמוצא אבדה, זה לא דבר שכל יום הוא מוצא, אז זה דבר שבא בהסך דעת. אשר אל כן נקרא כמה הלכות מעשיות בעזרת השם לדעת אם אנחנו מוצאים איזה אבדה של מישהו, איך להתנהג על פי ההלכה. הלכה ראשונה, שבת אבדה, המוצא אבדה אסור לו להתעלם ממנה, אלא יש פעמים שמחויב לפרסם ולהכריז עליה, או שיש פעמים שזכה בה לעצמו. רק אם אדם ילמד את ההלכות ידע מתי הוא זוכה בה, מתי הוא צריך להכריז, כן? וגם יש פעמים שאתה בספק, אז אתה שואל חכם, כל דבר לגופו. דבר נוסף, איזו אבדה שחייב להכריז? אבדה שיש עליה סימנים מיוחדים, כגון משקל, כמות, מספר או מקום האבדה, נחשבים הם לסימנים וצריך להכריז, אבל כשאין סימנים מובהקים אינו חייב להכריז על אותה האבדה. האם מותר לבקש שכר על מציאה? מצאתי מציאה שהיא נאבדה למישהו והיא שווה המון כסף, או שיש לה איזה ערך סנטימנטי. כאשר אני נותן אותה לבעל האבדה, האם אני יכול לבקש על זה שכר? הוא אפילו מוכן לתת, ואפילו בעין יפה ובשמחה הוא ייתן, ובאהבה הוא ייתן. למה? כי הוא קיבל את זה חזרה. האם מותר לי לקחת? אומרת ההלכה, יבוא על שכרו. אסור לבקש שכר עבור מצוות השבת אבדה, וכן אסור להציע שכר למוצא. אבל המוצא יכול לבקש את ההפסדים וההוצאות שנגרמו לו כתוצאה מהפרסום והשמירה על האבדה. דבר אחרון, מצא לגוי מותר לו לקחת. נכון, נכון. דבר אחרון, לא מפרסמים את זה, אבל כן, אנחנו יודעים שכן, אבל לפני משורת הדין, אם אתה רוצה לקדש את שמו של בורא עולם, אז תשיב לו, זה נקרא לפני משורת הדין, למה אנחנו נקראים אור לגויים, כן? מה קורה עם מקום שיש מצלמות, הבטחה, ואפשר לראות במצלמות מי הוא בעצם בעל האבדה? האם אנחנו נהיה חייבים לתת לו חזרה את האבדה, אם אין על האבדה סימנים? זאת אומרת, מה קרה פה? מצד אחד אין סימנים על האבדה והיא שלך. מצד שני, אם נפתח את המצלמות, אנחנו נראה מי איבד אותה. האם יהיה חייב להחזיר לו את האבדה בכל זאת או לא? הסימנים בשביל לדעת מי זה, פה אתה יודע מי זה. ההלכה אומרת, אפילו שיש מצלמות הבטחה, אם אין לאבדה סימנים, אינו חייב להחזירה. אבל, ראוי לנסות ולבקש מבעלי המקום להסתכל במאגר הצילומים על מנת לגלות למי היא שייכת. ראוי, כן, אבל מעיקר הדין באמת היית פטור. סייע כולנו בעזרת השם גם להשיב את האבדה, כן, את כל מה שאנחנו כאן נמצאים בעולם הזה, להשיב את עצמנו בעזרת השם בתשובה שלמה, ובעזרת השם בעולם מזכה את כולנו לבשורות טובות, לחודש של גאולה, בניסן בעזרת השם. גם אלו שצריכים זיווגים, כתוב שזיווגו של האדם קשה כקריאת ים סוף. אז מה זה האבדה? איך זה קשור לזה? שבעל הוא מחפש את האבדה שלו, את אשתו, כדי להתחתן איתה. כן, הגבר וגם האישה מחפשת את האבדה. בעזרת השם שכולם יצאו את הזיווגים שלהם. אמן. במהרה בעזרת השם. אמן. ויעשו הכרזה בעזרת השם. בשורות טובות.